מה אתן עושות? גיזמו תשתוק, גיזמו. תפסיקי לנבוח. גיזמו לא הזמינו אותך. איזה מקצוענות. בכל בחיים לא ראיתי מישהי פתאום כאלה פירורים. ומאיפה את הכל הקציבה. צלם אותי בפרופיל, אני רואה את המעשה. לבן! קדימה, אני רוצה לשים את זה. לא, אל תשים. סתומה וקטנה. מה לעשות? מהר, שלא הם פירורים יפלו לו. איזה מקצוענות. איזה? מקצוענות. איזה? תאכלי את הלב. לב הפה. אמרתי לך לשים עוד שמן אבל.